בוקר טוב לכולם. בעוד שניות אחדות תשמע בכל רחבי המדינה צפירת התייחדות עם חללי צבא הגנה לישראל ונפגעי פעולות האיבה אשר נפלו. אם ישמע הצפירה נתייחד כולנו עם זכרם. הקהל מתבקש לעמוד דום עד לאחר קריאת היזכור. צוות ותלמידים והחיילים שהגיעו, אני מבקשת בבקשה פלאפונים, שימו אותם על שקט, בסדר? תודה לכם.
לקריאת תזכור והדלקת נר זיכרון, אני מתכבד להזמין את סגן משנה ירין רביבו, בוגר מחזור מן ב', וסגן משנה ורוניקה בוסנקו, בוגרת מחזור מן ב'. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו אשר חירפו נפשם במאבק על המדינה בדרך, ואת חיילי צבא ההגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון הנאמנים והאמיצים חתומים בלב ישראל לדור דור. יזכור לאנשי מקיף ג', יזכור עם ישראל את אנשי מקיף ג' שנפלו במערכות ישראל. דורון מרווה, מורה בבית הספר, נפל בעת מילוי תפקידו ביום כ"ב בכסלו תשל"ו, והוא בן 25 בנופלו. מאיר אילוז, בוגר מחזור ב', נפל בעת מילוי תפקידו ביום כ"א בסיוון תשמ"ם, והוא בן 20 בנופלו. אלי דוד, תלמיד מחזור א', נפל בעת מילוי תפקידו ביום ג' באדר תשמ"א, והוא בן 22 בנופלו. עופר רוזנצוויג, תלמיד מחזור ה', נפל במלחמת שלום הגליל ביום כ' בסיוון תשמ"ב, והוא בן 19 בנופלו. רון ארגיל, בוגר מחזור ב', נפל במלחמת שלום הגליל ביום כ' בסיוון תשמ"ב, והוא בן 22 בנופלו. שמואל חימו, תלמיד מחזור ד', נפל במלחמת שלום הגליל ביום כ"ט באלול תשמ"ב, והוא בן 20 בנופלו. אביס אספורטס, בוגר מחזור י', נפל בעת מילוי תפקידו ביום י"ב באדר א' תשמ"ט, והוא בן 21 בנופלו. רונן חלפון, מורה בבית הספר, נפל באסון המסוקים ביום כ"ח בשבט תשנ"ז, והוא בן 36 בנופלו. מוריס טובול, בוגר מחזור ט"ז, נהרג בפעילות האיבה בנמל אשדוד ביום כ"א באדר תשס"ב, והוא בן 29 בנופלו. מריאן ברקוביץ', בוגר מחזור י"ז, נפל במלחמת לבנון השנייה ביום י"ב באב תשס"ו, והוא בן 31 בנופלו. אביב טורפיאשווילי, בוגר מחזור ל"ו, נפל בעת מילוי תפקידו ביום ט"ו באדר ב' תשע"ד, והוא בן 19.5 בנופלו. יהי זכרם ברוך. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח, נא לשבת. אני מתכבד להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת גילה שימוני. מומי מלכה ספד אתמול בערב לביתו טלי וארבע נכדותיו. בת אהובה שלי, נכדות אהובות שלי, אני מבקש לספר לכן, גם אם ברור שאתן יודעות, כתם חושך הגיע לחיינו עם אתכן.
שגרת ימינו הפכה תמונות של ילדה שפניה יישארו צחים, בעוד את פנינו יעטרו קמטים. חיינו הם הידיעה שלא נשמע את צחוקן של הבנות ולא את צעדיהן במדרגות. לא נחסה אותן לעת לילה ולא נדאג לשובן מאוחר הביתה. לכאבנו אין סוף, אין יום ואין לילה. לא חודש ולא שנה. מלחמת ההאחזות בחיים היא יומיומית, וכל שבריר שנייה מפעילות היומיום שלנו. האור שלכן מלווה אותנו, ואתן מעמידות חומה בצורה מפני הייאוש והעצבות המבקשים להם נחלה בליבנו. טלי, ביתי האהובה, לו היית כאן עמנו, הייתי מספר לך כי נאחזנו במלוא הכוח בחיים ולא ויתרנו לרגע. ראינו את הענף שנחרט, אך זכינו לראות צמיחה מחודשת. טלי חתואל, בהיריון בחודש התשיעי, וארבע בנותיה, הילה בת 11, הדר בת 9, רוני בת 7 ומירב בת 2, נרצחו בציר כיסופים על ידי מחבלים פלסטינים בשניים במאי 2004, מטווח קצר, תוך שהרוצחים מבדים הריגה באכזריות לא נתפסת. צוות מקיף ג', תלמידים ובוגרים יקרים, היום אנו מציינים את יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי פעולות האיבה. עוצרים את שגרת יומנו ומתייחדים עם זכרם של אלה שמסרו נפשם למען מדינת ישראל, ובמותם ציוו לנו את החיים. ציווי זה נושא בחובו את המשמעות של הקשר בין המוות והחיים. חללי מלחמות ישראל הם שהעניקו לנו במותם את החיים, את האפשרות להמשיך ולחיות כאן. ולכן, מדי שנה בשנה, זוהי צוואתנו לעולמי עד, לעצור ולזכור בכאב את המתים. היום הזה מאפשר לכולנו להתחבר, להיות מלוכדים, מדינה אחת אבלה, עם אחד החולק בדממה את הצער, הכאב והדמעות על בחורים צעירים שהלכו. הלכו והותירו משפחות וחברים דואבים וכואבים, המחלקים את חייהם לפרק היותם ולפרק אחרי לכתם. ואחרי לכתם באחת נקטע הכל, ואין לנו יכולת לתאר את גודל האובדן, על הבן שלא שב, על הבעל שלא יחבק עוד, על האב שלא יזכה לחבק שוב את ילדו, על נער שלא ידע אהבת נערה מהי. כי את ההולכים לא נוכל להשיב, אך נוכל לאהוב את המדינה, מדינה שידעה ויודעת מלחמות רבות, פעולות איבה, צער ושכול, ושנקנתה בדמם של הנופלים. מחובתנו להגן עליה, להתגאות בה, לקיים בה ערכים של שוויון, דמוקרטיה, לאהוב אחד את השני למרות ועל אף המחלוקות, וזאת כדי להיות ראויים לאלה שמסרו את חייהם למענה. תרצה אתר כתבה בשירה, ושום סלע לא יזיז אותי מפה, ושום ענק נורא לא יוכל לי. אני רוצה רק פה, ושום טייפון לא יעזור, ושום סופה. זוהי שנתה ה-73 של מדינת ישראל, מדינה קטנה עם הישגים ענקיים, שלמרות הקושי והמאבקים, מדינת ישראל מהווה היום דוגמה ומופת לעולם כולו בנושאים רבים ומגוונים. ולראיה, העובדה שאנו מתכנסים כאן, אמנם חלקנו, לאחר שנה לא פשוטה, לכבד את הנופלים, אינה מובנת מאליה, ואסור לנו לשכוח זאת. אין לי ספק, כמאמר השיר, שאנו רוצים רק פה, ואנחנו פה, בזכותם, שחרפו נפשם למען הגנה על המולדת. ומכאן אשא תפילה, שלא נדע עוד מלחמה, שלא נתבשר על עוד הרוגים, שיגיעו ימי שלום וביטחון, ושנשאר מאוחדים בכוח אהבת המולדת. תהא נשמתם של הנופלים צרורה בצרור החיים. יהי זכרם
ברוך. תפילה לשלום השבויים והנעדרים. מי שברחבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, ויברך וישמור וינצור את נעדרי צבאם, הגנה לישראל, ואת השבויים רון ארד, יהודה כץ, צבי פלדמן, גיא חבר, אורון שאול, הדר גולדין, ואברהם מנגיסטו, בתוך שאר אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביים, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם, הקדוש ברוך הוא אמא לרחמים עליהם, ויוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם. La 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 yodu la donai chasdom venifle otav nivne adam vikuyam bare mikra shekatov עובדו יהיה אדוני ישובון ובאו ציון ברינם ושמחת עולם על הראשם ססון ושמחם ישיגו ונשו יגון ואנחם ונאמר אמן. השנה האחרונה הייתה מורכבת, שנה מלאה בחוסר ודאות וריחוק חברתי. ביום הזיכרון אנחנו רוצים להיות יחד, להתחבק, להתחבר ולהתחזק ביחד. יום הזיכרון השנה יעמוד בסימן הזדמנות להתחבר. להתחבר לאחים שלנו, לחברים שלנו, בני המשפחה שלנו, ולצאת יחד למסע של זיכרון, הנצחה ואחדות. זו ההזדמנות שלנו להתחבר, יחד, כי כולנו חלקים של אותו פסיפס אנושי המקפל בתוכו את מהותו של היום הזה. כוחנו באחדותנו. סמל ראשון, עמית בן יגאל, נהרג במהלך פעילות מבצעית בכפר יעבד בשומרון, מאבן שהושלכה לעברו ופגע בראשו. בן יגאל שימש כלוחם בסיירת גולני ופעל באותו לילה למעצר מבוקשים סמוך לג'נין. בפוסט מרגש לכבוד יום הזיכרון הוא כתב: להיות גולנצ'יק זה לא להסתכל לאחור, כי תמיד מעודד בראשך שיש מדינה שלמה מאחוריך. להיות גולנצ'יק זה לשמוע את התקווה ולקבל צמרמורת בכל חלק בגוף. להיות גולנצ'יק זה לא לתת למה שאתה להפריע למי שאתה יכול להיות. אני עמית בן יגאל, גאה להיות גולנצ'יק. גאה לקחת דרך במסורת ארוכת שנים כמו של גולני. גאה להיות המשך של מחזורים רבים לפניי,
ולהיות דמות לחיקוי לאלו שאחריי. כל שנה מאז שאני זוכר את עצמי, תמיד, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, תפס אצלי משהו יותר חזק בלב. אני לא זוכר טקס אחד שלא גמרתי עם עיניים דומות, כי באמת משהו נגע בי, משהו באמת הזיז לי בלב, משהו באמת לקח לי את הלב, הוציא אותו בכוח, נתן לו מכה חזקה והחזיר אותו פנימה. בשנתיים האחרונות אני מציין את טקס יום הזיכרון בדמות שונה מדמות האזרח. הפעם אני בתפקיד החייל על המדים עם הקומטה והטג ומייצג משהו. ופתאום למילים יש משמעות, למעשים יש השלכות. וכל דבר אתה משליך על עצמך. ואם חס וחלילה יקרה משהו, ואם לך יקרה משהו, מה יקרה? וישר, מפל מכל צד של העין, יורד לו לאט לאט ושוטף לי את הפנים. מקבל את הקפה הזאת של, הלו, יש לך משפחה בבית שמחכים לך, לרע שאתה מביא איתך, לצחוקים מסביב לשולחן, לבגדים ומגבות על הרצפה, ונשיקה על הראש לממו. להתקשר לאבא שאתה בדרך הביתה, ולשמוע בקול שלו שהוא מתרגש, גם אם לפני שעה הוא ראה אותך, ובעיקר בעיקר לראות שאתה בסדר והכל טוב. והמפל נהיה לשיטפון, הגרון מגרד נשימות עמוקות כדי לעצור את הדמעות. בכל זאת אתה על מדים. רוצה לפנות לכל בן אדם בנפרד שקורא את הפוסט הזה. כולכם רגע של שקט, שימו שיר רגוע שאתם אוהבים. תעצמו את העיניים. תתרכזו בבן אדם אחד מכל 23,741 הנופלים. אחד. תעצמו את העיניים, תראו אותו מולכם, ותנו לרגשות לקחת אתכם לאן שזה יוביל אתכם. השיר לאהובי הוקדש לעמית זיכרונו לברכה ולחברתו אשר. Bye.
ויש את האחים והאחיות חלי ראובן. אני כאן, לפני ואחרי הצפירה, מתבוננת בך ונפעמת מהשקט הזה, העמוק שאלוהים נותן לאחים השקולים. הכוחות ששם בהם להחזיק את הלב של ההורים, את חורבן הנפש שלהם, בזמן שהם בעצמם התייתמו, התבשרו, התנפצו, בזמן שחדר אחד נדם בהם. אני כאן לפני ואחרי הצפירה. אולי תרצי לדבר או לשתוק על כתפי? קחו לי אותם, את אלו שמגיעים ברגעים הכי לא צפויים, את אלו שצצים שוב באמצע היום ובלילה, גם כאלה שמגיעים לפתע ברעיונות עבודה או בנסיעות אינסופיות ברכבת, או כאלה ששמורים למשחקי כדורגל מרגשים או לארוחות שישי. קחו אותם ותחזירו לי את השקט והשלווה בנפש ובלב. תחזירו לי את ההורים שהיו לי לפני, את אמא שפחות נעלבת ואת אבא פחות כועס. קחו אותם ותחזירו אותו כאן עכשיו ובמלוא הדרו. קחו את אלו שממענים ללכת, מכאיבים ומרטיבים לי את הבגד. קחו את הארורים שבהם ותשאירו רק את הקטנים המצחיקים. קחו את הגעגועים האלו, האינסופיים, הנצחיים והכל כך כואבים, ותחזירו לי אותו. הרב שי פירון כתב: אנא אלי, בשעה הבאה אנו זוכרים את ההולכים, אשרי שכינתך להורים ואלמנות, יתומים, אחים ואחיות, חברים וחברות. האר את ימיהם, תקן את חלומותיהם, תן בהם כוח לחיות, להיות. נטע בהם תקווה, רסיסים של שמחה. יהי רצון שידעו לאזן בין זיכרון לאבל, בין בניין לחורבן, ותן בנו תבונה להיות להם לעזר, למשענת. שנדע להבחין בין כוחה של מילה לכוחה של שתיקה. שנמצא דרך לבחור נכונה בין קרבה לריחוק, בין דרישה לפרישה. ויבוא שלום בארץ, שלום בחילך, שלווה בארמונותייך.
וחיים ושלום מן העולם ועד העולם ישרו בארץ. ועושה השלום יעשה שלום עלינו ובתוכנו, ונאמר אמן. כל שנה עוברים אנו ביום זה מעבר חד, מעצב לשמחה, מאבל לתקומה. קשה הדבר לכולנו, קשה הדבר עד מאוד עבור אלה שהשכול נגע בהם, אך הדבר נעשה לצורך מטרה ראויה. עלינו לזכור ולא לשכוח שבזכות אותם קדושים שנפלו, זוכים אנו לחגוג את עצמאות מדינתנו שנה אחר שנה. יהי זכר חללי מערכות ישראל ברוך וחקוק בליבנו. לשירת התקווה קהל מתבקש לעמוד דום. מזרח קדימה
תם טקס יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי פעולות האיבה.